עקיבא בן מהלהל אומר, כל הנותן ארבעה דברים אל ליבו, שוב אינו חוטא. מאין הוא בא, ולאן הוא הולך, ומה עתיד להיות, ומי הוא דיינו. מאין הוא בא ממקום חושך. לאן הוא הולך, למקום חושך ואפלה. ומה עתיד להיות, אפר, רימה ותולע. ומי הוא דיינו, מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. רבי שמעון אומר, בא ממקום חושך וחוזר למקום חושך, בא מטיפה שרוחה, ממקום שאין העין יכולה לראות, ומה עתיד להיות, אפר רימה ותולעה, שנאמר אף כי אנוש רימה, ובן אדם תולעה. רבי אלעזר בן יעקב אומר, רימה בחייו, ובן אדם תולעה במותו, איזה רימה בחייו זה קינים, ובן אדם תולעה במותו, זה שמרחיש במותו. רבי שמעון בן אלעזר אומר, אמשול לך משל למה הדבר דומה, למלך שבנה פלטרין גדולים וישב בכולם, וביב של בורסקי עוברת בתוכה, ונופל על פתחה כל עובר ושב. אומר, כמה נאה משובח פלטין זו, אלמלא ביב של בורסקי לא הייתה עוברת בתוכה. אף כך אדם דומה, ומה אם עכשיו שמוציא ממאיו מעיין שרוך, כך מתגרעי על הבריאות, אם היה מוציא מעיין של שמן טוב ופרסמון ופלייטין, על אחת כמה וכמה שהתגרעי על הבריאות. כשחלה רבי אליעזר נכנסו תלמידיו לבקור וישבו לפניו, אמרו לו רבנו, למדנו דבר אחד, אמר להם, מה למד אתכם? צאו ויזהרו איש בעקבות חברו. ובשעה שאתם מתפללים, דעו לפני מי אתם עומדים להתפלל, שמתוך דבר זה תזכו לחיי העולם הבא. אמר רבי אלעזר בן עזריה, חמישה דברים למדנו רבי אליעזר, למדנו מרבי אליעזר, ושמחנו בהן יותר ממה ששמחנו בהן בחיינו. אלו הן, כסת עגולה, והכדור, והאימום, והקמע, והתפילה שנקראה, שאמרת לנו מה הן, אמר להם, תמאים הם, והיזהרו בהן, והדבילו אותן כמו שהן, שהן הלכות קבועות שנאמרו לו למשה בסיני. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.